כל הדיבור הזה של עסקה הוא דיבור מבעית, כי זה מתייחס אליהם כאל אמצעים. עכשיו, ברור לי שהמפלצות של החמאס, הם כן מתייחסים לבני האדם האלה כאל אמצעים. אבל זו הזדמנות בשבילנו לעמוד על שלנו, וקודם כל לעמוד על צלם האדם וצלם האנוש והמוסריות שלנו. עכשיו, בגלל שנתניהו יש לו את הרקורד שהוא ככה הגיע אליו בעבודה מקיאווליסטית ארוכת שנים ומחשימה מאוד, יש לו אני אומר למשל, אם אני שומע אותו, ואני שומע את גדי איזנקוט, אין לי דרך לדעת מי צודק ומי טועה, כי אני לא נמצא בחדרי חדרים, אני לא יודע מהם השיקולים, אני לא יודע מה קורה מאחורי הקלעים. אני כן יודע שלפי השיפוט שלי, את מה שאני רואה מסביבי, אני סומך הרבה יותר על זה שגדי איזנקוט אומר את האמת, מאשר על זה שנתניהו אומר את האמת, ואם הם סותרים אחד את השני, אני סומך יותר על גדי איזנקוט מאשר על נתניהו. שלום ג'רמי פוגל. שלום רב. אז בוא תעשה את הפתיחה המגניבה שלך. לא, תעשה אתה, אני רוצה לשמוע את הפתיחה שלה. אתה בדרך כלל אומר ישר לברית של הצבא, זה אחרי שאני מודה לעצם היש, לעצם הליקום, על עצם האפשרות להתכנס כאן למען הרחבת הדעת, העמקת הידע, גירוי ולסיפוק הסקרנות. אולי רעיון נשגב, תמיר, מעורר השראה, סתם פתאום, כולנו ביחד, בעברית, כיף חיים. אז אולי נשאל אותך את השאלה שאתה שאלת אותי כשנפגשנו. בוא תציג את עצמך. למי שככה לא מכיר, יש לך פודקאסט מהוותיקים, מהמוצלחים. כן, יש לי פה, אני ג'רמי פוגל, בן אדם, הומו ספיאנס, יונק, מסוג אנושי. נולדתי בבלגיה, זה המבטא מחצה לפילוסופיה יהודית מודרנית, ולהיסטוריה של פילוסופיה בכלל. עושה פודקאסט, כתבתי את הספר הכי טוב בעברית מאז תהילים, כולל תל אביב עם מים ועוד מחשבות חוף ימיות. איך אתה, מה הופך אותו לכזה? האיכויות האומנותיות וההגותיות שלו, תמיר. Obviously, לא קראת את הספר, אם לא השאלה היא לא הייתה עולה בכלל. האמת, אתה... הייתי צריך לבטח. לא, דבר ראשון, אתה השני שיורד עליי שלא קראתי את הספר, כי הראשון זה... לא קורא ספר של אף אחד. לא, אני כן קורא את הספרים של כל האורחים, עכשיו זה נראה עליב. כשאני מארח אותם על ספר, אז אני קורא את הספר, אבל תכננתי לדבר איתך באמת שיחה של, נקרא לזה, אקטואליה פילוסופית, יותר לנסות לקחת את המחשבות שלנו ואת תפיסות העולם שלנו וליישם אותם על המציאות. כיף חיים. כן. עסקת חטופים, מדינה דו-לאומית, ערבים, כן. מה תרצה לפתוח? כזה ממש אקטואליה? תראה... לא אקטואליה, פילוסופיה אקטואלית. זאת אומרת, בוא ניקח נושא וננסה לראות איך אנחנו מפרשים אותו כשני אנשים שכן קראו משהו וכן מצויים בעולם ההגות אתה יודע, אבל אתה לא ענית לי עוד בכלל. אתה לא אמרת לי מאיפה אתה מגיע, מאיזה נקודת מבט אתה מגיע. חוץ מזה שיש לך חברים שאני מכיר, אני לא יודע מי הוא האיש עצמו, תמיר. אוקיי, אז באמת, אתה מראיין זה. גם דושי עשה לי את זה, העביר את השאלות אליי. אז אני אגיד ככה בכמה מילים, למרות שכל המאזינים שלי מכירים. תמיר דורטל, נולדתי בנווה מונוסון, משפחה מפאיניקית, אדם מאוד סקרן, מאוד אוהב לקרוא. החקירה והסקרנות הובילו אותי גם להיכרות עם היהדות, גם פילוסופיה, גם פרוזה, אני מאוד אוהב פרוזה, למרות שלא יצא לי הרבה לקרוא לאחרונה פרוזה, בעיקר ספרי עיון. הייתי במכינה קדם צבאית, שריון, טייס, שריון, ויום אחד הגעתי ללימודי משפטים, אבל בדיוק לפני זה חזרתי בתשובה. בקיצור, סיפור מעניין, כן. ולא עוסק בעריכת דין, לא עוסק בחינוך פרונטלי, עסקתי 7 שנים בהוראה, בתור מורה בתיכון, וכיום אני משתדל לעשות תקשורת טובה. מעניין מאוד. אז אתה חוזר בתשובה בעצם. לחלוטין, כן. מעניין מאוד. זהו, הייתי בעד ההתנתקות, נגיד סתם דוגמה. מה שכנע אותך אבל שכתבי הקודש היהודים משקפים אמת היסטורית? האמת הכוזרי, מאוד אהבתי את הטיעון של הכוזרי, שאבא לא משקר לבנו, זאת אומרת, זה לא גרם לי להאמין, אבל זה כן גרם לי שיהיה טיעון טוב שמה, שכשאני אאמין, אני יכול להגיד, אני מאמין גם בגלל טיעון רציונלי טוב, אבל אתה יודע, הטיעונים רציונליים הרבה פעמים לא גורמים לזה מהפך רגשי שגורם לך לשינוי התנהגות, אלא אוקיי, אני יודע שאסור או שלא כדאי לעשות כך וכך, אבל בינתיים בוא נמשיך עם השגרה. מה קרה בסיני, לשיטתך? הייתה התגלות? כן, הייתה התגלות על-טבעית המונית. ניסים? עזוב ניסים. לא, אני לא יודע מה זה נס. אני יודע הייתה השעיה של חוקי הטבע ביציאת מצרים?
צורך העניין, כן. הייתה שהיה, או, שוב, אני אגיד לך מה. אני לא אדם שמחפש את דיוקים במה קרה ביציאת מצרים בדיוק. זאת אומרת, יש את גישת הרמב"ם שמראש השם טבע במציאות את הדבר הזה, והוא קבע לו מועד, והוא קבע לזה, וזה חלק מחוקי הטבע, זה לא אחר. יכול להיות שזה היה, ויכול להיות שבאמת היה נס, והשם התערב נקודתית, אמר, אני בוחר להתערב נקודתית בשביל עם ישראל. מה מבין השניים נכון? לא יודע להכריע. הטקסט המקראי הוא טקסט אבל שירד מהשחאה האלוקית מילה מילה? או זה טקסט שככה מגילות שהתאספו ואיזשהו מעמד אני חושב שגם לפי המסורת זה לא ספר שהגיע כאחד. סתם יש דוגמה מאוד יפה של הרב שרקי, שהוא בא ואומר, וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית. השם התגלה למשה. אוקיי, ואז מה הוא עשה? מה, הוא אמור עכשיו ללכת ולכתוב את זה? הרי ברור שאם כתוב בתורה שהשם דיבר אל משה, אז לשיטת התורה השם דיבר אל משה. לא, משה לא קרא את זה בתוך איזשהו, הוא לא כתב ספר, ואז אמר, התגלו אליי, אחרי שכתבתי את הספר, פתאום גיליתי התגלות. אלא הייתה התגלות, ושנייה, ואז מה משה, נגיד שזה נכון, אוקיי? מה משה אמור לעשות באותו רגע, שהשם אומר לו, לך לבני ישראל ותגיד להם, תעשו ציצית. אז הוא אמור, נראה לי, ללכת ולהגיד להם, חבר'ה, השם התגלה אליי באוהל מועד, מעכשיו כולם ציציות. אומרים לו, רגע, מה אתה מדבר? מה ציציות? בוא תגיד לנו. טוב, אז הוא בא ולימד אותם, נכון? לימד אותם זה. עכשיו, אם יכתבו את עיתון בני ישראל, וישאלו את בני ישראל, רגע, למה אתם מניחים ציצית? למה אתם שמים ציצית? למה לכם כל הבגדי צמר האלה, החמים? מה הם יגידו? משה אמר. כן. הם לא יגידו, כי זה כתוב בתורה. כן. מבחינתם משה אמר שווה תורה. נכון. ואז רגע, מתי הוא כתב את זה? כנראה הוא כתב את זה אחר כך, באותו ערב, מיד אחרי שהוא לימד אותם להכין ציציות. כן. אולי הוא קרא קודם כל לזקנים, לימד אותם, ואז הם לימדו את השרי מאות, שרי עשרות, כן. את כל המשפחות. אבל כל דבר שכתוב בטקסט הזה הוא ממקור אלוהי. כן. הטקסט, מכשפות לא תחיון בשמות, היו מכשפות וצריך להרוג אותם. האמת, אני לא ירדתי אתה יודע מה, לא, זאת אומרת, משכב זכר. שנייה רגע, עברנו למכשפות? אפשר מכשפות. אני לא זוכר כרגע את הפרשנות, זאת אומרת, קודם כל, אני מחויב, אחר כך אני מנסה להבין, זה ממש נעשה ונשמע. נעשה ונשמע. כן, עכשיו רגע, לגבי משכב זכר, אז קודם כל, אם השם אומר שהדבר הזה הוא דבר בעייתי, פרובלמטי, הוא מקור הנורמות, אז מקור הנורמות אומר שהדבר הזה הוא פרובלמטי, אוקיי? אז זה פרובלמטי, דבר ראשון. זה לא סתם פרובלמטי, צריך להרוג. שנייה, לא, בית הדין צריך להרוג, לא אני. כן. זאת אומרת, אני לא פה בשביל להרוג אנשים, אני פה בשביל להקשיב לתורה. אם התורה מצווה את בית הדין לעשות משהו, אז בית הדין יעשה משהו. אבל אם התורה היא אלוקית, אז אנחנו שואפים לבית דין שיעשה דברים כאלה. לאו דווקא, ממש לא. זאת אומרת, אנחנו שואפים לבית דין שתהיה לו את הסמכות, אנחנו לא שואפים לבית דין שישתמש בסמכות. שיהיה לו את הסמכות להעניש בעונש מוות מי שפועל... לא, שיש לו... באופן שסותר את הנורמות של המקרא. כן, אבל אנחנו יודעים שבית דין כזה שמשתמש בסמכות שלו בפועל, לא היה קיים כנראה אי פעם. זה בפרשנות חז"ל. אבל אנחנו בעצם גם תלמידים של חז"ל, כן. וגם תלמידים של התורה שבכתב, זאת אומרת, כן. יש פה, אתה באמת רוצה לראיין אותי? לא, אתה מעניין אותי, אתה איש מעניין, אני בודק, אני מנסה להבין איפה אתה עומד. כן, האמת, הם מרוויחים, אתם מרוויחים משהו עכשיו, כי זה עוד לא קרה שמישהו שאל אותי, עשה לי חקירה פילוסופית של האמונה שלי, זה נחמד, אני... לא, זה הפודקאסט שלך, תמיר, אני באתי להתארח כאן, לקהל הקדוש, לשלושת המוסקטרים שמאזינים לנו. לא, אז בוא, אנחנו נסביר רגע מה קורה פה למי שמקשיב למוקלט. בעצם למוקלט, אנחנו כרגע עושים פעם ראשונה בעל המשמעות, פרק לייב, הודעתי בניוזלטר למנויים, למי שרוצה... לפני 10 דקות. בדיוק, לפני 10 דקות. אז הצטרפו רק 3 אנשים, אולי הצטרפו עוד מאז, לא בדקתי, ואנחנו משתדלים לעשות גם פרק מוקלט, כרגיל, וגם פרק לייב, שנוכל בעצם לשתף את הקהל. פודקאסט השנה 2024. בהחלט, כן. מה אתה אומר? הקהל הצביע, זה פופולר ווט. לא זכיתי באלקטורים. וואי, יפה. בוא נדבר
נגיד סתם עסקת חטופים זה הדבר הכי כן. חזק עכשיו, הכי מדובר עכשיו. כן. איך אתה בכלל מתחיל לנתח מקרה כזה? שוב, מנקודת המבט לא רק שלך, אלא גם פילוסופית, איזה יסודות יש לנו בכלל בשביל לנתח מקרה כזה? כי אתה ניתחת אותי, רגע, למה משהו נכון, למה משהו הוא כדאי, לאן אתה שואף? תראה, אני בן אדם עם המון ספקות. אני גם חייב להגיד שעם הגיל, הפילוסופיה והפילוסוף שאולי משכנע אותי יותר מכולם, ושאני מרגיש להיות, שאני קרוב אליו יותר, א' זה סוקרטס עם התשאול המתמיד, חיים של חקירה, חיים שאין בהם חקירה, לא כדאי לו לאדם לחיותם, אומר סוקרטס, כן? זה קצת מזכיר את הסיטואציה הזאת עם רבי עקיבא, שאומר, מה, אתה רוצה שאני אפסיק ללמוד תורה? גם אם הורגים אותי, זה כאילו לבקש, השועל שמבקש מהדג לצאת מהמים. אז בשביל סוקרטס לצאת מהמים זה להפסיק עם החקירה, הוא גם מדמיין גן עדן, כשאומר, טוב, מקסימום אני אהיה בגן עדן, אני אמשיך שם לחקור. זאת אומרת, אין סוף לחקירה הזאת. אתה בחשבון נפש מתמיד. אז אני מאוד אוהב את הגישה הזאת, כי היא גישה מדברת על כך שהאמת היא לא, או שאני חושב שהיא רומזת לנו שהאמת היא לא משהו שאפשר להכיל אותו, בגלל זה גם הוא יתנקד לכתב. האמת זה משהו דינמי, שכל הזמן צריך להיות בתהליך איתו, כל הזמן צריך להיות בתנועה מול התשאול המוסרי הזה. אני גם אוהב את הפירונים ופירון, הספקן, שהאסכולה שלנו לא מתיימרת לדעת, לא יותר ולא פחות. אז אני חושב שהן שאלות מאוד מאוד מורכבות, שצריך כל הזמן להיות סביבן בתשאול, ותשובה שהיא מדויקת לסיטואציה אחת, יכולה להיות פחות מדויקת לסיטואציה אחרת. ספציפית, אני כן חושב שכשאנחנו מנסים לחשוב בצורה מוסרית, אני מאוד אוהב את האופן שבו קאנט מנסה להעביר לבני אדם, את מה שהם מתכוונים אליו כשהם אומרים דברים כמו זה טוב וזה לא טוב, כשהם משתמשים בביטויים מוסריים וכשהם עושים שיפוטים מוסריים. קאנט הרי חשב שהוא לא מחדש שום דבר, אלא הוא מסביר בצורה שיטתית ומקיפה, מה שברור לרוב בני האדם, כן, אנשים שיש להם איזשהו סוג של חשיבה מוסרית. ומה שקאנט בעצם אומר, נכון, זה הצו הקטגורי, כן, לפעול בצורה מוסרית זה לפעול בהתאם לחובה שלך לצו הקטגורי. הצו הקטגורי, אנחנו כולנו זוכים את הנוסח האוניברסליסטי שלו, כן, תפעל בהתאם לאותו חוק שהיית יכול לרצות בערך, אני לא מצטט. כן. שיהיה משפט כללי. שהיית יכול לרצות שהוא יהיה חוק אוניברסלי, אבל הנוסח השני שלו זה תמיד תתייחס לבני אדם כאל תכלית, אף פעם לא אמצעי. ואני רוצה להגיד קודם כל שהחובה הראשונה והראשיתית של הממשלה הזאת כממשלה, של המדינה הזאת כמדינה, שלנו כחברה, היא לא להתייחס לאנשים שנחטפו באותה יום שבת, מה שהייתה אמורה להיות עוד יום שבת מבורכת בארץ הקודש, שנחטפו ושגוססים שם מתחת לאדמה, לא להתייחס אליהם כאל אמצעים. כל הדיבור הזה של עסקה, הוא דיבור מבעית, כי זה מתייחס אליהם כאל אמצעים. עכשיו, ברור לי שהמפלצות של החמאס שמחזיקים בהם ומתעללים בהם ואונסים אותם ומרביצים להם, הם כן מתייחסים לבני האדם האלה כאל אמצעים. אבל הירידות המוסרית של האנשים האלה היא לא הזמנה שלנו להצטרף לרמה שלהם. אני חושב שלהפך, זו הזדמנות בשבילנו לעמוד על שלנו, וקודם כל לעמוד על צלם האדם וצלם האנוש והמוסריות שלנו. ואני כן חושב שכאן צודק בזה שהחלטה מוסרית דורשת ממך להתייחס לבני אדם כאל תכלית ולא כאל אמצעי. עלינו להתייחס לאנשים האלה כאל התכלית. כשאנחנו מדברים על מטרות המלחמה, התכלית המובהקת ביותר צריך להיות להציל את האנשים שאנחנו עדיין יכולים להציל, שהופקרו ב7 באוקטובר. אחר כך, העניין הזה של... שנייה, אבל יש אנשים שאנחנו, כאילו, אני, אתה, חיילים בשדה הקרב, אזרחי ישראל אחרים, יש אזרחי עזה אחרים, יש אזרחים במצרים, זאת אומרת, כולם תכליות, ללא הבדלי דת, גזע, מין, שייכות אתנית. אני חושב שבריאל פוליטיק, מן הסתם שהאמנה החברתית של מדינה היא כזאת שאתה מתעדף את הביטחון של האזרחים של המדינה, ושכל מדינה מתעדפת את הביטחון של האזרחים שלה, זה חלק, אני חושב, בלתי נמנע של האופן שבו העולם שלנו מתקיים. זה לא אומר שאנשים שהם לא אזרחי המדינה צריך להתייחס אליהם כאל תתי אדם, אבל אני חושב שבסיטואציה הספציפית הזאת, בטח אחרי שברור שכל הסיפור הזה של ניצחון מוחלט, ושאיכשהו יחזרו בצורה מגית, אם כולנו נלבש את הכובע המטומטם הזה, יתברר כשקר מבין שקריהם המרובים של
ראש ממשלה שלנו, אז העסקה הנוכחית היא חובה מוסרית בסיסית, לא רק עליונה, בסיסית, תשתיתית. אני אומר, גם הם תכליות, גם החטופים, כן. אבל גם החיילים שלנו הם בעצם תכליות. בטח, בטח. וגם כשאנחנו עושים עסקה, למרות שאתה חושב שהיא לא טובה במובן הזה שמדברים על עסקה בתכליות, אז זה משהו שהוא... עסקה זה עניין של אמצעים, נכון? אני עושה עסקה איתך, אז אני מקבל עגבניות שבאמצעותן אני יכול להזין את הרב, אני נותן לך כסף שבאמצעותו אתה יכול לשלם חובות. המילה עסקה היא מילה מצערת. איך מסתכלים על זה במובן היותר רחב, במובן של, רגע, יש פה את החטופים הקונקרטיים, ויש פה אנשים שהם דומים לניצב וישנה ברוך מזרחי, שנרצח על ידי משוחררי עסקת שליט, שגם הם אנשים שהם תכליות, אבל אנחנו עוד לא יודעים עליהם. יש את השאלה של, שוב, אני לא מומחה בענייני צבא בכלל, אבל יש את השאלה של האם הגורם הישיר לאסון של 7 באוקטובר הוא עסקת שליט. ואני חושב שיש פה נרטיב שהוא לא לגמרי... אבל לא אמרתי את זה. לא אמרתי את זה. לא, אתה אומר שהשחרור, זאת אומרת, אנשים אומרים ששחרור שליט או ההתנתקות או מה שלא יהיה, ואז 7 באוקטובר. לא, זה לא מה שאמרתי. לא, זה לא מה שאמרתי. או שחרור, תראו, אז בוא נגיד זה ככה. אתה יודע מה, בוא, תן לי הזדמנות להציג את זה פעם שנייה, ואז ננסה את זה. אני אומר, כשאנחנו באים לשפוט מעשה מוסרי, נגיד, שוב, לשיטתך, אני מנסה להבין אותך, אני לא מנסה לבוא ולהגיד את שיטתי, אלא אני אומר, לשיטתך אנחנו צריכים לבדוק מה התכליות, והתכליות זה בני אדם. אתה לא משתמש בהם כאמצעי. ויש, אני אומרת, החטופים המקסימים והאהובים שלנו, ויש את המחבלים הנפשעים שאנחנו משחררים לחופשי, ויש שטחים שאנחנו יוצאים מהם, ובכך משנים איזשהו מצב אסטרטגי ביחס לאותם קיבוצים שנמצאים קילומטר משם, ויש הרבה צעדים שאנחנו עושים ביחד. איך אני משקלל את זה, את כל התכליות? ויש אנשים שאולי ירצחו על ידי אותם אנשים ששוחררו, בלי קשר לברוך מזרחי, בלי קשר לעסקת שליט. יכול להיות שאם נעשה צעד מסוים שהוא, יש בו סיכון, אז אנחנו צריכים להתחשב באותו אחד שעוד אין לו שם ופנים, כמו ברוך מזרחי לדוגמה, אבל בלי קשר לסינואר, בלי קשר לעסקה. ועכשיו, כמה מילים על נותן החסות לפרק זה. הפעם אני רוצה להמליץ לכם על אפליקציה לימוד אנגלית בשם מוריאל אנגלית. האפליקציה בעצם מעבירה אותך קורס שאשכרה הופך אותך לדובר האנגלית שוטף. הוא כיפי וממכר ומתאים לכל הגילאים ולכל הרמות. הקורס מתאים לכם גם אם אתם אפילו לא מכירים את האותיות באנגלית, וגם אם אתם ברמה גבוהה, אבל מרגישים שיכולת הדיבור לא מספיק טובה ושוטפת. הקורס מורכב משיעורים קצרים של דקה או 2, אבל מה שמייחד אותו הוא בעיקר תרגול הדיבור השוטף והטבעי באנגלית. כמו כן, בכל חסות אני ממליץ רק על דברים שבדקתי אישית בפועל. תרגלתי באפליקציה ועליתי בזכותה על כמה טעויות מציקות שנדבקו לאנגלית שלי, ותיקנתי אותן דרך התרגול הנכון. אז אם אתם רוצים אנגלית מצוינת, קחו את ההזדמנות הזו ותעשו את ההתנסות החינמית. לא צריך לשים כרטיס אשראי, פשוט להירשם ולהתחיל לשחק. חפשו בגוגל מוריאל אנגלית, וכמובן, הקישור מופיע גם בתיאור הפרק וגם על המסך עכשיו. ואם גם אתם רוצים לפרסם לעשרות אלפי מאזיננו האיכותיים ועל הדרך גם לתמוך בעל המשמעות, צרו קשר עם ג'ו, הפרטים בתיאור הפרק. לנסות להיות מוסרי בעולם הזה, כמו שאני בטוח שאתה יודע, והקהל הקדוש שלך יודע, זה דבר מאוד מורכב. זה דבר מאוד מורכב, כי קודם כל הדרישות האלה הן עומדות הרבה פעמים כנגד הפסיכולוגיה שלנו, כנגד הדחפים שלנו, כנגד הרצונות שלנו. זה מאוד מורכב, כי לך תתייחס לבני אדם כאל תכליות בעולם שהופך אותנו באופן מבנה כמעט לאמצעים. זה דברים מאוד מאוד קשים. אז להיות מוסרי זה דבר קשה, אתה יודע, זה כמו שלהיות בן אדם דתי ולשמור על ההלכה, זה לא תמיד קל. אז להיות בן אדם שמנסה להיות מוסרי זה דבר קשה. זה דבר קשה, יש לזה מחירים, זה לא תמיד כיף, אף אחד לא מבטיח לך שזה יהיה כיף, אבל זה מה שזה, אתה לא רוצה, לא צריך, אבל זה מה שזה. עכשיו, גם כשאתה עושה החלטה מוסרית, א' לפעמים טועים, אבל הדליברציות שבו אתה באמת מנסה לקחת בחשבון את כל המרכיבים האלה, הם באמת מאוד מורכבים. אני לא מקנה בהנהגה שלנו, בממשלה שלנו, שחיה, שנאלצת לתפקד בתקופה שיש כל כך הרבה הכרעות מוסריות, שחלקם הן כמעט בלתי אפשריות. העניין הוא
שאני חושב שספציפית, אבל אם אתה לוקח מהמופשט והעקרוני למה שקורה בשטח, למיטב הבנתי, אנחנו עדים לכזה ריקבון מוסרי בהנהגה שלנו. אנחנו עדים לכזה קרקס חסר עקבות של מי שאמור להוביל אותנו במערכה הזאת, שאני לא חושב שהמורכבות כאן היא מוסרית, היא מורכבות צינית, פוליטית, לפי מיטב הבנתי הדלה את המצב, כן, אני לא מנתח גדול של האקטואליה. לא, אבל אני שואל, הרבה פעמים אומרים, אם רק היינו אנשים משכילים, נחמדים, שוחרי טוב, נגיד שוב, אני חושב ששנינו, בעיני עצמנו לפחות, גם בעיני עצמנו, חכמים, משכילים, סקרנים. אתה בעיניי חכם וטוב. נהדר, לא, אז אני אומר את זה גם כלפיך. אני חושב שאתה אדם חכם, משכיל, סקרן וכו', ובדרך כלל מספרים לנו שאם יהיו אנשים שהם סוג של פילוסופים, סוג של אינטלקטואלים, שם במקומות הנכונים, אנחנו לא רק נגיע לתוצאות צודקות יותר, אלא גם טובות יותר. יש איזשהו קשר בין מוסריות לבין הטוב הכללי. שוב, זה קצת רוסו, אבל... כן, זה גם קצת תועלתני. אתה יודע, זה משהו שקאנט לא מבטיח. אתה יודע, קאנט אומר, יש קשר בין הרצון הטוב, כי כל מה שאתה אומר, פילוסוף, אינטלקטואל, מושכל, הדבר הכי חשוב, זה טוב, זה כוונות טובות, זה רצון טוב, נכון? ככה קאנט בכלל... טוב, זה לפי קאנט, זה לפי קאנט. זה מאוד נוצרי גם, הכוונה והרצון. אבל כשהוא אומר רצון טוב, אתה יודע, יש לו טיעון מאוד יפה ומאוד פשוט, כן? הוא אומר, תחשוב על דברים טובים, נגיד בריאות. בריאות זה דבר טוב? אתה אומר, וואלה, ברור, זה גזון, את הדבר הכי בסיסי, תהיה בריא. אבל הבריאות של היטלר זה דבר טוב? היה עדיף שיחטוף סחטן ילדים היטלר. אושר בעין זה טוב? אתה אומר, וואלה, אושר בטח, תביא, כן, אושר זה טוב. מה, אושר של פוטין זה טוב? היה עדיף שפוטין יהיה פחות אושר. זאת אומרת, אושר באלף זה טוב? אתה אומר, וואלה, אושר של סינואר, אולי עדיף שהוא לא יהיה מאושר. אתה אומר, עכשיו הוא כבר לא מאושר, אבל היה עדיף גם שבשביעי הוא לא יהיה מאושר. אז אושר, בריאות, דברים שהם לכאורה הם טובים, הם רק טובים אם יש בהם רצון טוב. לכשעצמם הם לא טובים או רעים. הרצון טוב הוא טוב לכשעצמו. אז צריך שיהיה רצון טוב. אני לא מזהה, לצערי הרב אני אומר לצערי הרב, אני לא מזהה רצון טוב בהנהגה שלנו. אבל למה אנחנו מתמקדים בכלל בהנהגה שלנו? בוא נתמקד רגע במה היה קורה אם אתה היית נבחר. שוב, אני לא קנטיאני. אני לא חושב שלי יש את ההשכלה הנדרשת, כבן אדם שעשה תארים בפילוסופיה, כדי להנהיג את מדינת ישראל. אני לא מבין מספיק בכלכלה, ואני לא מבין בטח שמספיק בצבא. יש לי חשיבה ערכית, כמו לכל בני אדם, כן? כולנו עושים שיפוטים ערכיים ואתיים, ואולי לי יש טיפה יותר ניסיון להביע את המחשבה או את האופציות הערכיות השונות, כי למדתי את ההיסטוריה של הפילוסופיה שמרבה להתעסק בזה, אבל אני לא חושב שצריך שאני ינהיג את המדינה, אני לא מכיר את השיקולים הצבאיים הגיאופוליטיים טוב, יש לי דברים מסוימים שאני מסתכל ואני אומר, זה לא, אתה מבין? לא, אני חושב שהגענו לאחת הנקודות הכי מעניינות. אולי נגיד, אני קצת מגזים, בסדר? אבל נגיד בשנה האחרונה אני דיברתי עם הרבה אנשים, אחת הנקודות הכי חשובות, הכי מעניינות. זאת אומרת, יש לנו פה מישהו, גם אני כזה, אבל לא בטוח שאני אגיד משפט כמו שאתה אומר. אבל אני רוצה להתמקד במשפט שלך. יש פה מישהו שיודע המון פילוסופיה, מביע מחשבות ערכיות ושיפוטים ערכיים, אבל אומר, אולי לא כדאי שאני אקבל את ההחלטות. אני פה בשביל יותר לשאול שאלות, או לבקר, או להגיד אתם מושחתים, או... תראה, יש פה קודם כל את העניין הפרקטי שאנחנו לא, אתה יודע, מכירים את כל השיקולים, נכון? תמיד יש את ההכפול שיקולים, ואז אתה אומר, אוקיי, אז נתניהו אומר, בלי פילדלפיה אנחנו לא נסחוד יום וחצי, פילדלפי, אנחנו עין לפילדלפי, נפט צופיה, פילדלפי, the streets of פילדלפי וכו', ואז פתאום אין פילדלפי. עכשיו, בגלל שנתניהו יש לו את הרקורד שהוא ככה הגיע אליו בעבודה מקיאווליסטית ארוכת שנים ומחשימה מאוד, יש לו אני אומר למשל, אם אני שומע אותו, ואני שומע את גדי איזנקוט, ושניהם יש להם את הידע של מה שקורה בחדרי חדרים, אז בעצם יש פה השאלה היא לא
אין לי דרך לדעת מי צודק ומי טועה, כי אני לא נמצא בחדרי חדרים, אני לא יודע מה הם השיקולים, אני לא יודע מה קורה מאחורי הקלעים. אני כן יודע שלפי השיפוט שלי, את מה שאני רואה מסביבי, אני סומך הרבה יותר על זה שגדי איזנקוט אומר את האמת, מאשר על זה שנתניהו אומר את האמת, ואם הם סותרים אחד את השני, אני סומך יותר על גדי איזנקוט מאשר נתניהו. לצורך העניין, אני כתושב המקום פשוט שמסתכל מלמטה, מבלי שאני מעורב בשיקולים הפנימיים, חלק מהשיפוטים שלי על מה נכון ומה לא נכון, נובעים על מי אני סומך, כי לי אין את המידע הזה. אז זה ברמה הפרקטית. אחר כך, אתה יודע, אני מרבה לחשוב בזמן האחרון, דווקא לא על משל שהוא אולי טיפה פחות מפורסם בפוליטאה של אפלטון, אבל הוא בעיניי הרבה יותר חשוב בתקופה הזאת, וזה משל האונייה, שהוא לפני משל המערה. עכשיו, במשל האונייה זה בעצם משל שבו אפלטון מזהיר אותנו בפני פופוליזם. הוא אומר, תדמיינו, סוקרטס אומר, תדמיינו אונייה, ובעל האונייה הוא ענק, הוא גדול יותר מכולם, כן? אבל הוא קצת עיוור, הוא קצת לא שומע, זה העם. כן? הוא לא אומר את זה, אבל זה ברור שזה העם. מה, הקפטן כאילו? לא, בעל האונייה. The owner. נכון? זה האונייה שלו. הבעלים. הוא הבעלים. זה שלו האונייה, והוא גדול ושמן יותר מכולם, אבל הוא לא כל כך רואה, הוא לא כל כך שומע. ואז יש מלא מלאכים. יש מלא מלאכים שמה שהם עושים זה שכל הזמן, כן, מנסים לשכנע אותו, לתת להם להוביל את האונייה. והם מסממים אותו קצת, ונותנים לו סוכריות, ומדברים עליו יפה, וכאילו מה שהם עושים זה שהם מתמקצעים, בלדעת לשכנע אותו, לתת להם להוביל. ואז מוסיף אפלטון, לא רק שהם לא טרחו ללמוד בהשכלה ארוכה את מה שאתה באמת צריך לדעת כדי להיות רב חובל, את העונות, את הכוכבים, את הכיוונים, את הריבוי הגדול מאוד של סוגי שונים של ידע שאתה צריך לחקוש כדי לדעת להיות רב חובל מוצלח, הם יזלזלו בכל מי שטורח לעסוק בדברים האלה, כי הדבר היחידי שהם מעריכים זה היכולת לשכנע את האיש הגדול שהוא קצת איטי, שזה העם. עכשיו, זו תמונה מזעזעת של הדמוקרטיה, זו תמונה של מי שהיה מהמתנגדים הבולטים והראשונים לדמוקרטיה, אפלטון, אבל היא תמונה שהיא נורת הזרה בעיניי, לדמוקרטיה ברגע שהיא מתחילה ליפול אל תוך פופוליזם. ואני חושב שחלק ממה שמדאיג היום בעולם בכלל, באמריקה, בישראל, זה הסוג כזה של פופוליזם. אנחנו רואים בצורה ברורה שמיומנויות של תקשורת, מיומנויות של רשתות חברתיות, מיומנויות של שכנוע, מיומנויות של סופיזם דיגיטלי, הופכות להיות הרבה יותר משמעותיות ממיומנויות שאנשים רוכשים אותם בשנים של למידה. חברינו פומבה, בן גביר. אני קורא לו פומבה, נכון? הדמות הזאת בליון קינג, אקונה מטאטה, בוא נבנה מקדש, אקונה מטאטה. מה לו ולפומבה? לפומבה, אותה רוח כזאת שובבונית, שמחה, מרימה, הכל אפשרי, שהיא מאוד מקסימה, כן? איתמר בן גביר זה לא סתם שהוא מצליח כל הזמן כזה לגרוף אליו צעירים נלהבים, הוא בן אדם מאוד מקסים, הוא כל הזמן מחייך, אמצע מלחמה, הוא החי על ביטחון הלאומי, הוא בא, הוא צוחק, כיף לו, שמח שכיף לו, לפחות למישהו כיף. אבל יש פה דוגמה ברורה של בן אדם שמצטיין לעורר עניין תקשורתי, מצטיין בווירליות, עוד מרצח רבין אם נגיע גם אליו, מצטיין בפרפורמנס ארט, כן, מה שנקרא באנגלית הוא פרפורמנס ארטיסט, הוא אומן של תצוגה, הוא מצטיין בזה, הוא מעולה בזה. אפס הבנה באיך אתה מנהל ביטחון, אפס. לא התגייס, לא ניסה להתגייס, לא למד, לא חקר, לא כלום. עכשיו, אתה אומר, ברגע שאנשים כאלה מקבלים את הקדימות על פני אנשים שכן צוברים את הניסיון, זה דבר מאוד בעייתי. עכשיו, אתה יודע מה, אם אתה היית אומר לי, אני בטוח, פה ושם יש אולי איזה תפקיד יש לי סוג של ידע שיכול להתאים לו, אני לא חושב שברגע בישראל צריך שמישהו כמוני. אני כן יש לי דעות ערכיות, זה היה אני חושב שלי. אבל אני כן הייתי רוצה שיש לי נושא, אחד אני חושב הנושאים שהכי מדברים עליהם, על הפופוליזם. בעצם, שוב, לשיטתי, אני כבר רגע ללכת שיטתי, לשיטתי מתכוונים לימין ואומרים פופוליזם. זאת אומרת, מי הם התנועות הפופוליסטיות? תנועות ימין. מי הם התנועות כאילו האינטלקטואליות, המתונות, הערכיות, הנשגבות? שמאל. כאילו, כי, שנייה, בעצם, הרי כולם בפוליטיקה מנסים גם בשנות ה-40, בשנות ה-50, בשנות ה-30, לא משנה איזה שנה תבחר, כולם בסוף רוצים את הפופולר ווט, כולם רוצים בסוף להנהיג, אפילו אנשים כמו, אני חושב ששנינו מעריכים,
כמו נשיא ארצות הברית הראשונים, תומאס ג'פרסון, ווושינגטון, שבאמת היה אישיות נעלה, ומי יודע, היה לנו שם את אדמס, באמת, אישיות מהפוליטיקאים הכי ערכיים שאי פעם היו, גם קשר ארוך שנים עם אשתו, וגם אינטלקטואל בחסד, וכולם בסוף היו צריכים לזכות בבחירות, הם היו פופוליסטים. אז מה זה פופוליזם? שוב, אם אנחנו מסתכלים על האפיון הזה של משל האונייה של אפלטון, פופוליזם זה מיקוד בלעדי באיכויות שהופכות אותך לכזה שמגיע לשלטון, מבלי להשקיע קמצוץ של מאמץ בלפתח את היכולות שיהפכו אותך לשליט טוב, או ראוי, או אפקטיבי, או מה שלא תרצה. במובן הזה, יש הרבה מאוד אנשי ימין, שאני לא מסכים איתם ברמה הערכית, שאני לא מסכים עם תפיסת העולם שלהם, שאני לא מסכים עם הכיוון שהם מציעים להכפתקה הציונית, אבל שהם לא פופוליסטים, גם אם הם פופולריים, כי הם אנשים שעמלו לפתח בעצמם את האיכויות שהם כאלה שאתה צריך כדי להיות רב חובל של מדינה. אתה יודע, הבעיה שלנו עם המשל האונייה של אפלטון, עם שאר המשלים של אפלטון, בכלל, הגישה של אפלטון היא, שוב, לפי קרל פופר, היא הגישה הכי מסוכנת. האויב הגדול של החברה הפתוחה, והוא צודק. הוא צודק לגמרי. אבל כשאפלטון נותן לך משל שמזהיר אותך מפני הכשלים שיכולים להיות כשלים של שיטה דמוקרטית, אפלטון, נשמת הברבור העילאית הזאת, אז כדאי להקשיב. אני אומר את זה כדמוקרט. לא, אבל הוא אומר את זה כדיקטטור נאור וטוטליטרי. כן, אפלטון. אז כשהוא מזהיר אותך מפני הדמוקרטיה, הוא בעצם, זה המקום הכי טבעי בשביל אפלטון להיות. אנטי דמוקרטיה. אבל זה לא אומר שלא צריך להקשיב לביקורת הזאת, ולנסות לחשוב על איך הדמוקרטיה יכולה להתמודד איתה. בוודאי. עכשיו, אני בא ואומר, תראה, הבעיה עם המשל הזה, זה לא שעכשיו אני שונא לעשות אדומינים, להגיד, הנה אפלטון היה אנטי דמוקרטי, ולכן אני לא מוכן לקבל ממנו משלים אנטי דמוקרטיים, וללמוד מהם אפילו פירור. כן. אלא אני אומר, רגע, נניח שהעם זה באמת הבעלים החרש, האילם והלא כל כך מבריק. מה גם שאתה מחזיק בעמדה שמגיעה מיסודות, אולי יש איתנו עוד פחות דמוקרטיים. ודאי, אין ספק שהתורה באיזשהו מקום היא עוד פחות דמוקרטית, אבל שנייה, יש הבדל בין מערכת משטר לבין אמונות ודעות שהן לא קשורות ישירות למערכת משטר. שנייה, שנייה, נגיע לשם, אני מבטיח. אני בא ואומר, אחרי הדבר הזה יישב בינינו, אני מרגיש את זה. מה אנחנו נעשה? הדבר הזה יישב בינינו. לא, הוא לא יושב, הוא עומד. הוא עומד. אז ככה, הבעיה עם המשל של אפלטון, מעבר לאדומינם שעשיתי, שאני לא חושב שזה ראוי, זה שבעצם אין לנו קריטריון לאמת על פיו צריך למדוד את אותו רב חובל. ובאמת ברור שאפלטון בחר דווקא רב חובל. כי הנה אנחנו רואים יש הרבה מאוד אנשי ביטחון טובים. עכשיו השאלה היא, מי יותר טוב? הרי הם יכולים להגיד בדיוק את אותו, ההפך. אחד צריך להגיד כן פילדלפי, ואחד צריך להגיד רק לא פילדלפי. אבל מה ההבדל בין העניין הזה שאתה רואה, וזה משהו שאני מאוד אוהב לראות את ערוץ 14. באמת? כן. וואלה, סקופ, זהו. אני רואה הרבה. מזה צריך לעשות ריל. אני רואה, אתה יודע, כי זה נורא מעניין לראות את התופעה הזאת, כן? עכשיו, מה שאתה קולט שם, זה שיש בדיוק את מה שאפלטון אמר. יש סלידה מובנית ללשעברים. לשעברים. זאת אומרת, בגלל שהייתה את הטעות הנוראית הזאת של השביעי באוקטובר, ומן הסתם זאת טעות מבחינה טקטית צבאית ומבחינה אסטרטגית מדינית מזעזעת, שאיכשהו כמובן הממשלה עצמה לא קשורה, כן? כי זה קרה למרות זה שהם היו שם, כן? שזה מדהים, כאילו זה גם ערוץ 14. לא, אבל הנה אני אגיד, נתניהו אחראי, ונתניהו צריך הביתה כבר אחרי עסקת שליט לשיטתי. אבל שים לב, המפקדים אחראים, המטכ"ל אחראי, הרמטכ"ל אחראי, ראש המוסד אחראי, ראש השב"כ אחראי, אלוהים מעורב, אבל הסגן שלו נתניהו לא, הוא זך כמו לא משלו אותו, איך אומרים את זה במעיל, זה כמו בישוע, הוא לא נגעו לו בדש מעילו, כן? זה גם הביטוי הזה הופך אותו לדמות קדושה כזאת. anyway, הנקודה היא כזאת, אתה רואה שם סלידה עמוקה ללשעברים. עכשיו אתה בא ואתה אומר, רגע, אני אזרום איתך. לא כלפי כל הלשעברים, אני יודע. לא סיימתי את הנקודה. אני אחזיר אותך. לא, אז תן לי לסיים את הנקודה. אז תסיים. הנקודה היא כזאת, שאם אתה אומר,
יש פה אנשים ביטחון עם תפיסה מוטט, אז בוא נמצא אנשים אחרים, עם ניסיון בענייני ביטחון, עם הבנה בענייני ביטחון, ונקשיב להם. אני לא אומר שלא, אבל המחשבה שבגלל שאנשי ביטחון טעו, אנחנו עכשיו, הדבר החכם לעשות זה להזין לאנשים שאין להם שום הבנה בביטחון, אפס הבנה בביטחון, היא מחשבה קצת משוגעת. זה מה שאני אומר. האמת רציתי לזרום איתך. זרום. לא, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. רציתי להגיד כזה דבר, שערוץ 14 הוא לא נגד כל הלשעברים, הוא נגד הלשעברים שמנוגדים לעמדות של ראש הממשלה. כי נגיד, אם וינטר יגיע לאולפן, או אם יגיע גרשון הכהן לאולפן, או אם יגיע בריק לאולפן, או זה... שנייה רגע. שנייה, לא, אבל עזוב. או בצלאל סמוטריץ'. לא, ושנייה. או שמחה רוטמן. שנייה, אבל רגע. אנשים נעדרי כל יכולות או הבנה או ניסיון ביטחוני, אז יגידו, לא, אבל הוא לא היה לפחות הוא לא טעה. אתה מבין? וזה דבר... לא, אבל שנייה. רוב הזמן בערוץ 14, אם נסתכל על פאנל רגיל, יישב שאתה רואה פחות ממני ערוץ 14. כן, זה כנראה נכון. וזה מה שמצחיק פה. לא, אבל אני אומר, אני נגיד, בניגוד אליך, ישבתי בפאנלים בערוץ 14, ולפעמים ישבתי לצד ביטחוניסטים מובהקים, כמו רונן כהן, שהיה סגן ראש חטיבת המחקר באמן. נכון. אז יושבים שמדי פעם ביטחוניסטים, זה לא שיש להם בעיה עם לשעברים, יש להם בעיה עם רוב הלשעברים, אבל לא עם הלשעברים. נכון, אבל אני אומר, לפעמים השיח הזה, ואני גם, שוב, אני לא רוצה להכליל גם על כל מי שעובד, מדבר או עוסק בערוץ 14, שם, קודם כל אנשי תקשורת מהמעלה הראשונה, כי אני חושב שזה התוצר, כן, הפטריוטים זה התוצר הטלוויזיוני המבדר ביותר בישראל מאז דודו טופז ופופוליטיקה, כן, מאז השיא הטלוויזיה הישראלית שם בשנות ה-90, ואז מבחינה בידורית הם עושים שם עבודה מדהימה, ואני בטוח שיש שם גם אנשים מאוד חכמים, ואני גם בטוח שיש אנשים עם הרבה ניסיון והרבה הבנה שהם מחזיקים בדעות מאוד שונות לדעות של האליטה הצבאית היום, אין בעיה. הבעיה היא כשהשיח על עצם הניסיון הופך להיות קטם, והיעדר ניסיון זה הופך להיות סוג של דבר חיובי. וזה אני חושב שהרבה מאוד מהפופוליסטים, שהם אנשים באמת, מה להגיד, פשוט לא שירתו בצבא. עכשיו, בסדר, אני לא אומר שזה סוף העולם, אבל אחר כך לבוא, ודווקא בגלל שלא שירתתי, כן, איך אמר פעם בצלאל סמוטריץ', שהוא עשה איזה שנה שם בגיל 28, אבל ראיתי מלמעלה, אתה מבין? דווקא בגלל שהוא ראה מלמעלה, אז הוא רואה, אז בסדר, אז גם אני, אתה יודע, אני לא הייתי בצבא, לא קראתי צבא, לא הסתכלתי על מפות, אז זה הופך אותי לאחד שמבין יותר טוב מי נבחר פה, מי נבחר. מי לא היה בצבא? לא. יש פה הרבה שלא היו. הרבה לא היו. חלק גם... הנה, מאריק שרון. יאללה, לקחתי אריק שרון. יאללה, שים אותו פה. אז אריק שרון, אתה מבין, הוא חיים של... תביא את רבין. הנה, תביא את רבין. יאללה. החתיך. יאללה. אז מה הם מבינים? הם לשעברים, ודווקא בגלל שהם היו 40 שנה בצבא, הם שבויים בקונספציה של הצבא, ודווקא אני, ג'רמי פוגל, שכל החיים שלו למד פילוסופיה, אני יכול להסתכל על העניין הצבי הרבה יותר טוב מהשניים האלה, כי הם בתוך הקונספציה. כאילו, זה לוקש שאפשר למכור אותו, אבל זה לוקש. וזה לא כשמי שמוכר אותו כרגע, זה לא ג'רמי פוגל סטלן בפודקאסט, זה מי שהחיים על הביטחון שלך ושלי. אני חייב לומר לך שאני לא חותם, לא ביד אחת, לא בשתי ידיים, לא בפינצטה, על השיח ציבורי מופקר של הרבה מאוד מנבחרי הציבור שלנו, וכללם נבחרי הציבור בימין, במחנה, שכאילו אני תומך בממשלה שלו וזה. למרות שהמדיניות שם היא מדיניות מזעזעת. אני לא מדבר על מוסר, לא מעניין אותי, באמת. מבחינתי, הלוואי שהיה גם ראש ממשלה שהוא גם מקיאווליסט מול הפוליטיקאים של מדינות אחרות, שיודע לבוא ולהוציא את ההסכמים הכי טובים, וללחוץ איפה שכואב, וגם להיות אדם ערכי כלפי פנים, איש משפחה ערכי, שלא בוגד באשתו, כמו ראש ממשלה שאנחנו מכירים, וכו', הקלטת הלוהטת, מי שלא מכיר, שרה וכו', גם הייתה לו אישה ראשונה, וכל מיני דברים כאלה. הלוואי. אבל כשמוסדות מסוימים נחטפו, או לא נחטפו, או בשיעור הרבה יותר גבוה, הם נמצאים בידי השמאל. אז נגיד שאוניברסיטאות בארצות הברית, שיש כל מיני סקרי דעת קהל מאוד מאוד מקיפים. אני לא זוכר מה זה היה בדיוק, ברוב הפקולטות זה מעל 95% אנשים שמצביעים דמוקרטים. בסקרים אנונימיים לחלוטין. אז
גם אני הייתי בא ואומר, רגע, אם המקום הזה הוא כזה מונוליטי, כזה מלא באנשים מאוד מסוימים, אז כשבא אליי מישהו שאומר, ואני אקדמאי, אז אני הייתי אומר, רגע, דבר ראשון, אקדמאי, זה מישהו שכל הזמן חי בתוך עמו במובן הרע של המילה, בתוך אנשים שהם בדיוק כמוהו. אז דבר ראשון, הוא כנראה, הוא גם יש לו קביעות, הוא גם לא עובד עבור מישהו. אני כל הזמן, נגיד, אני כל הזמן מול הנתונים, אני אומר, רגע, מה היה שבוע שעבר? למה זה היה פחות טוב? מה אמרו לי המאזינים? הם בסוף מחזיקים אותי. אז בן אדם כזה, שהוא חי כל הזמן בסביבה שהיא הומוגנית, וגם שיש לו קביעות, וגם שבעצם הוא לא עובד עבור אף אחד, הוא סתם פילוסוף אוהב חוכמה. יש מצב שאני אזלזל בו בתוכנית הזאת. כן. ואולי מישהו אחר שדווקא הרשים אותי בספר יפה שהוא כתב. לא שלא שירת, ושירת ברבנות חצי שנה בגיל 28 וראה מלמעלה כמו סמוטריץ', אלא מישהו באמת, כמו, אתה יודע, יש איזה אחד, שכחתי את השם שלו, הוא מופיע הרבה אצל אלכס צייטלין בבין הפרופסורים, ובפורומים האלה של אורי מילשטיין, הוא כזה חוקר עצמאי במערכת הביטחון. אני לא זוכר את השם, מישהו רוצה לרשום לי בצ'אט, חבר טלפונים מוזמנים. אז מישהו כזה, אני נגיד, יכול להיות שאני כן יותר אעריך אותו, אפילו שהוא רבת. בסדר גמור. אני לא בז. תראה, זה לא בלתי אפשרי, אגב. למיומנות. זה גם, בוא נגיד זה ככה, אי אפשר לפסול כאפשרות לוגית, שבצלאל סמוטריץ', צבי סוכות, איתמר בן גביר, או גולדקנופ, או שאר האנשים שלא שירתו בממשלה, יהיה להם הברקה צבאית, נגיד ליברמן. שלא היה לנפוליאון. נגיד ליברמן. הוא לא שירת, אני חושב שכן. גם אם הוא שירת, בסדר. בוא נגיד, הוא לא עשה קורס קצינים, או... בסדר, אבל איזשהו מינימום... יש לו בבטן. יכול להיות שפתאום, אתה יודע, יבוא לך אחד עם הברקה שלא היה לאלכסנדר מוקדון. אתה מבין? יכול להיות. ספציפית זה לא נראה לי המצב עם החברים האלה שמנהיגים אותנו. עובדה היא שהמלחמה הזאת נראית כמו שהיא נראית, היא תחת אחריותם. כן, רגע, האיש קוראים לו אלכסנדר פפקוב, בדיוק כתבו לי בצ'אט. יש אנשים בצ'אט? יש אנשים בצ'אט. שלום, אנשים בצ'אט. שלום רב. כתבו אלי דקל, כתבו אבי וייס. אבי וייס. לא, אלי דקל הוא חוקר באמן של הרבה שנים, ופנסיונר וזה, אבל... חשבתי שזה מי שמאזין. פפקוב, נגיד פפקוב, אני שמעתי שיחה איתו, אמרתי, רגע, או שהוא קונספירטור מטורף, או שהוא באמת מבין לנושא, אמרתי, שווה לחשוב על זה. תמיד הם אנשים שמזכירים לי קונספירציות וכל מיני התארגנויות כאלה שדורשות תאום בין המון אנשים, אני אומר, רגע, דבר ראשון, אל תקנה לקונספירציה את מה שאתה יכול להסביר בטמטום. אתה מבין? פולישוק, מה שנקרא. כן. אם זה פולישוק או בית הקלפים? בסוף הרבה יותר הגיוני, ההוא לא אמר להוא, והיא לא שמע, והוא לא שם לב, אתה מבין? זה הרבה יותר ככה העולם, מאשר איזשהו קבל מאחורי הקלעים. אתה יודע מה אני חושב על קונספירציות? אני חושב שאנשים מעדיפים דמות אב, גם אם האב הוא רשע, מאשר כאוס. נגיד עם 11 בספטמבר בארצות הברית. אנשים מעדיפים לחשוב שמאחורי ה-11 בספטמבר יש איזשהו CIA שמארגן את הכל ומזמן את הכל, מאשר לקבל את העובדה הקשה מנשוא, שהמציאות היא כאוטית. שהעולם הזה הוא כאוס, אקראי לגמרי, ש16 צעירים ערבים יכולים לקחת מטוסים, להכניס אותם לבניינים ולשנות את המאה ה-21 ככה. שהחיים שלנו הם נתונים לאקראיות הבלתי נסבלת הזאת, שאני יכול לצאת ויפול עליי פסנתר ואני אמות! זה דבר בלתי נסבל. זה לא בלתי נסבל. בלי שכר ועונש, בלי כלום. ומעדיפים לחשוב שיש שטן, כי אז לפחות יש מישהו ששולט, לפחות יש סדר. הפלצתי מישהו עסקאות עם השטן, פאוסט, לא, אני מרפרר פה, לא, יש פה רפרור חשוב של פאוסט, שזה בעצם עסקה עם השטן האולטימטיבית של גתה, והעסקה עם השטן האולטימטיבית של הימים האחרונים, זה עסקה עם חמאס. בפודקאסט שלך אתה הרבה מדבר על מרקסיזם, על חברה צודקת, על כלכלה, ולפני נגיד חצי שעה דיברנו על זה שאתה לא כל כך מבין בכלכלה. אני לא מבין, אני אגיד כזה דבר, אני מעריך מאוד את סוג הידע המדעי, כן, של הכלכלה, ההבנה המפורטת של איך עובדים שווקים פיננסיים, של איך עובד מסחר בינלאומי וכולי וכולי וכולי. יש שם המון דברים שאני לא מבין בהם, אני לא למדתי את זה, אין לי את הידע, גם לא את הסטטיסטי וגם את ההבנה של איך המספרים האלה בלימודי צורה. יש לי חוש מוסרי מאוד מאוד מובהק בנוגע לתוצאות. סבבה? אני מסתכל על התוצאות ואני אומר, זה לא. אתה מבין?
לצורך העניין, זהו, תן דוגמה. אני מסתכל על החברה האמריקאית של היום, שהיא חברת שפע, מתאסף שם הכי הרבה קפיטל שאולי אי פעם, או בין החברות העשירות ביותר יחסית שהיו בהיסטוריה האנושית. אני חושב שזה מקום שלא יודע להעניק טיפול רפואי לכל אזרח, זה כישלון מכוון, וזה מגעיל מבחינה מוסרית, זה פשוט מגעיל. אני חושב שגם מבחינה פוליטית, לא יכול להיות שהמשחק הוא יהיה כזה, ששלושה אנשים, כן, אני חושב שכרגע זה מוסק, רמוסוואמי? לא, אני מסתכל על שלושת האמריקאים הכי עשירים. אם אני לא טועה, זה מוסק, לארי אליסון, מרק צוקרברג, אולי זה ההוא עם המניות איך קוראים לו? אני חושב שזה של אמזון. בופט, ג'ף בזוס. כן. תמיד הם מתחרים אחד בשני, אבל נגיד מוסק, בזוס, צוקרברג, או וורן בופט, או לארי אלסון, או מי שלא כרגע בשלישייה הפותחת, מחזיקים בהון שהוא שווה להון של 50% מהאמריקאים העניים ביותר. האחוז העליון מחזיק בהון של 90% משאר האמריקאים. אז אתה אומר, מצב כזה הוא לא מצב שבו דמוקרטיה יכולה להמשיך להתקיים. גם פה אנחנו צריכים לזכור את יוון. יש פה הנחת יסוד שדורשת הוכחה. זאת אומרת, שפערים לא מאפשרים קיומה של דמוקרטיה. כן. אוקיי, בוא נדבר על זה. אני אגיד כזה דבר. א', צריך לזכור שהמהפכות של סולון, שאפשרו בסוף את חיונה של דמוקרטיה באתונה, היו מהפכות שגם צמצמו פערים, ואני חושב שההנחה שאם השיטה שבה המדינה מתפקדת מבחינה כלכלית מאפשרת בכלל מצב שבו לאילון מאסק ולשניים מתחתיו אוחזים בהון שיש ל-180 מיליון, לחשוב שהמשקל הפוליטי של ה-1, 2, 3, 4, 5 האלה וה-180, 200 מיליון מתחת הוא יהיה שווה, זה מחשבה נאיבית. שנייה, אבל הוא מעולם לא היה שווה בשום דמוקרטיה, וגם לא התקרב לשווה. אפלטון נגיד נולד למשפחת אצילים, וגם שאר החברים נגיד בסנאט של רומא, מראש בסנאט של רומא נגיד שהייתה סוג של דמוקרטיה בתקופה הרפובליקנית, היו גם אנשים מאוד חזקים, והיה את הבית של פלווי, אני תמיד פלבאים, בדיוק. תראה, אני מסכים איתך, אבל אני חושב שיש ויש, וזה עניין של מידה. אני חושב שמה שקורה כרגע בארצות הברית, זה יצא לגמרי משליטה, ואני מסכים מאוד עם מה שביידן אמר בנאום הפרידה שלו, ומה שאמר ברני סנדרס לפני כמה שבועות, שאנחנו עדים לאוליגרכיה, שזה גם משהו שהיוונים תמיד אמרו. תמיד היוונים אמרו, אם תפקידים פוליטיים זה יהיה בהצבעה ולא בבלות ולא בלוט, כן, בהגרלה, אם זה יהיה בהצבעה ולא בהגרלה, אז מאוד מהר דמוקרטיה תקרס לידי אוליגרכיה, שלטון המיעוט, ופלוטרכיה, ספציפית שלטון העשירים. זאת אומרת, ביוון העתיקה, תחשוב שהשיטה הייתה כזאת. זה היה בהגרלה. עכשיו, כמובן, רק גברים ורק אתונאים ורק אזרחים, זה פויה, זה איכסה, אנחנו לא מזהים את זה. אנחנו לא אוהבים גברים. גברים זה איכסה. גברים זה איכסה. כמו שהבת שלי אומרת. חוץ ממך. אבל... לא, אבל אני אגיד כזה דבר. אז התפקידים הפוליטיים, זה היה בהגרלה, והתפקיד שלך כבעל תפקיד פוליטי, בעיקרון זה היה להסדיר את ההצבעות, ואז העם מצביע בדמוקרטיה ישירה. אם אני מתרגם את זה נגיד לישראל, תחשוב כזה דבר. תחשוב ש120 חברי הכנסת, זה יהיה הגרלה. בין כל אזרחי ישראל, יהיו 120 חברי כנסת בהגרלה, א', זה הרבה יותר מאוזן מגדרית, גברים, נשים, אשכנזים, מזרחים, דתיים, חילונים, ערבים וכו', זה הרבה יותר סטטיסטית, זה יצא יותר מאוזן. ב', קשה לדמיין שזה יהיו אנשים באיכות פחות גבוהה מאלה שמתחוצצים שם עכשיו. קשה לדמיין את זה. קשה לדמיין, נכון? ג', תחשוב שהתפקיד שלהם בכנסת לא היה להצביע לחוקים, זה היה לעשות ועדות ולהביא חוקים להצבעה, ופעם בשבוע, היום עם הטכנולוגיה זה לא כזה קשה, כולנו נשב ונצביע ישירות על החוקים שלנו. זו השיטה האתונאית. אני רק אגיד מילה, המילה היא, זה פופוליזם מטורף. שנייה, אני אגיד לך מה. כי דבר ראשון, אין לי בעיה עם דמוקרטיה ישירה, נקרא לזה כשלעצמה. זאת אומרת, הדברים שחשבו אבות המייסדים נגיד של ארצות הברית, כשהם ניסו להסביר את הרעיון הרפובליקני של דמוקרטיה עקיפה, הם באמת הסתמכו על זה שהרבה מאוד אנשים מצביעים לפי מה שהאיש החכם שמכירים אומר. זאת אומרת, היום כולם הצבעות הן רגשיות. למי אני יותר מתחבר? לגנץ או ללפיד? יש לי בדודה, באמת עם איי-קיו בשמיים, קיבלה פסיכומטרי מעל 750,
ובאמת היא כל פעם לפני הבחירות אומרת, אני לא אוהבת פוליטיקה, אני לא מתעניינת פוליטיקה, אני הולכת לאבא שלי. והוא יגיד לי למי להצביע. אני אוהב מאוד את הגישה שלה. אני חושב שהיא גישה מאוד בריאה, במובן הזה שהיא אומרת, איך האבא שלה? אבא שלה, לכיפק. אבא שלה באמת איש של נתונים. אני זוכר בקורונה, הוא אמר, הנה המכפיל הוא כזה וזה. הוא באמת בן אדם שמתעניין בפוליטיקה, הוא בן אדם עם ראש על הכתפיים, אני לא מסכים איתו על 90% מהדברים, אבל לפחות אותה בדודה שמה את מבטחה במישהו שהיא סומכת עליו, שמבין בפוליטיקה ואכפת לו יותר ממנה, והוא גם חכם. אולי הוא לא חכם יותר ממנה, אבל הוא חכם. איי-קיו, הוא קפץ כמה כיתות, הוא איי-קיו מעל 140 נגיד, טוב, אתה יודע מה, הוא חכם כמו. אז אני חושב שזאת גישה אולי יותר בוגרת, אבל הגישה שאתה מציע של דמוקרטיה ישירה יכולה להוביל לאחת משתי תוצאות, תוצאה אחת בעיניי טובה, תוצאה אחת בעיניי לא טובה. אחת שבאה ואומרת, בוא ניקח מהעשירים וניתן לעניים, או בעצם בוא נקבל יותר שירותים מהמדינה, וגישה שנייה, שבעצם אומרת, נראה את רגע במסך בזום, זה קטע מגניב שיש לי אותו מוכן, שאומרת, אני לא רוצה לשלם יותר מיסים. זאת אומרת, רוב האנשים בישראל אומרים, אני לא רוצה לשלם יותר מיסים, אבל אני כן רוצה לקבל יותר שירותים מהמדינה. זה לא עובד ככה. אתה לא יכול, גם אני רוצה יותר לחסוך, וגם אני רוצה להתפנק במצלמות חדשות. לא, זה לא עובד. אתה רוצה שאני אראה את זה? יאללה, בוא נראה את זה. זה סקר של המכון הישראל דמוקרטי. אני אראה את זה רגע? אז תראה, אתם גם רואים את זה. האם עקרונית תהיה מוכן לשלם יותר מיסים כדי שהמדינה תוכל לספק לאזרחים יותר שירותים? רוב האנשים אומרים, לא, אני לא מוכן לשלם יותר מיסים בשביל יותר שירותים. אבל כששואלים את זה בצורה אחרת, של האם באופן כללי אתה סבור שיש צורך בהגדלת השירותים שהמדינה מעניקה לאזרחיה, זאת אומרת, אם אתה באופן כללי רוצה שהמדינה תיתן בריאות יותר טובה, יותר תחבורה ציבורית, יותר דברים נחמדים, אז התשובה היא, כן, 86% אומרים, אני רוצה יותר שירותים באופן עקרוני, בלי לדבר על מקור המימון. ממי ניקח את זה? תראה, אני מסכים איתך שהשיטה... רגע, אז הפואנטה היא שכששאר התנאים שווים בדמוקרטיה ישירה, לרוב יהיו תוצאות כאלה של פופוליזם מטורף, של בוא נגדיל את כל משרדי הממשלה, ויהיה בסדר. תוצאה שנייה אפשרית, היא תוצאה בשוויץ. יש המון משאלי עם בשוויץ, נכון. ואף על פי כן הם נגד העלאת שכר מינימום, פעם אחר פעם אחר פעם. נכון. א', אתה יודע, שוויץ היא מדינה שמתנהלת דווקא בצורה יחסית שמרנית וזהירה, ושם זה דמוקרטיה די ישירה. יש שם פערים גדולים אבל. יש שם פערים גדולים, כן, זה בכלל טוב, אבל זה מדינה שבוא נגיד שזה לא פערים אמריקאים, וזו מדינה שכן מעניקה שירותים... בוא נגיע להסכמה כזאת, אני ואתה חותמים על שוויץ? על התנאים של שוויץ. על שוויץ, על שיטת המשטר, על התוצאות, אני אגיד כזה, על הדיוק ברכבות, על האנשים עומדים בתור. במה היוונים דייקו, זה ההבנה של הסכנה של הקריסה של דמוקרטיה לאוליגרכיה, כי אני חושב שיש סיכוי שאנחנו עדים היום ברמה הציביליזציונרית. אני חושב שבאופן כללי, אני אגיד את זה, אתה יודע מה, אני אעשה זום אאוט. אני חושב אחד מהשאלות המרתקות של המאה ה-21, זה האם מדינת הלאום, שזה התארגנות פוליטית שבצורה הנוכחית שלה היא באה עם המודרנה, מאה ה-18, מאה ה-19, והיא הכלי הפוליטי שאנחנו הכרנו. הבני אדם לא תמיד חיו במדינות לאום, נכון, היו אימפריות גדולות, האימפריה הרומית או האימפריה האוטומנית, היו חליפויות בעולם המוסלמי, כן? היו מדינות, ערי מדינה, כמו ביוון, יש התארגנויות שבטיות, אנשים חיו בכל מיני אופנים. מדינת הלאום זה סוג אחד של התארגנות ששורדת יפה 150 שנה, אבל לא צריך לקחת את זה כמובן מאליו. ואני חושב שיכול להיות שהשינויים הציביליזציונריים שאנחנו שמים לב אליהם היום, שאנחנו מתחילים לראות אותם עם הדיגיטליזציה של התרבות האנושית, שזה כנראה המשבר החריף ביותר שהיה בהיסטוריה האנושית, מאז המהפכה החקלאית שכוננה את עצם הציביליזציה שלנו. איפה המשבר רק? המשבר בלשון שבר. לא, קרייסיס. זה המפנה. המפנה, אבל המפנה הוא משבר. כן? המפנה הוא שבר. אתה יודע, קרייסיס... אבל השינוי, רגע, תראה, לא, נגיד אני אהיה איש קופירייטינג ליום אחד, יש פה עכשיו שינוי, איך נקרא לו? שינוי זה סקסי, משבר זה רע, שבר זה עוד יותר רע אולי. לא, אני רוצה להגיד שבר, כי יש פה שבר, ואני לא רוצה להיות שיפוטי. נגיד שבר סורי אפריקאי. אין שיפוטיות. נכון, אין שיפוטיות. מה, אתה נגד השבר הסורי אפריקאי? אפשר להיות נגד המציאות? אז מה שאני אומר זה כזה דבר, בהיות שאנחנו בתקופה של שינוי חסר כל תקדים, בעוצמתו וברדיקליות שלו, בעומק שלו, אני לא בטוח שמדינת הלאום תשרוד את זה. יכול להיות שאנחנו נלך לקונסטלציות שונות של כוח ושל שליטה שונה על בני אדם, ומה שקורה בארצות הברית היום, הכחיסה
אני חושב של הרפובליקה האמריקאית, אולי, מוקדם לומר, יכול להיות שאני טועה, יכול להיות שאני מגזים, הלוואי שאני טועה, הלוואי, כי אני דווקא אוהב דמוקרטיה. אבל אם אנחנו נתחיל לראות טיטנים של העולם הדיגיטלי, הופכים להיות בעלי כוח פוליטי רב הרבה יותר מאזרחי המדינה, אז אנחנו נראה משהו חדש. שים לב למשל, אני לא יודע אם שמת לב, אבל לפני כמה שבועות היה את המשבר הזה שהרפובליקנים הפילו חוק של תקציב שאיים לרגע לסגור את הממשלה. וזה היה בגלל אילון מאסק. נראה לי לפני שנה. לא, לפני כמה שבועות. בסוף זה לא נסגר. אני לא שמעת על זה כלום. אוקיי, זה היה רגע כזה שאתה יודע, הם לא ישחו הם הסכימו על התקצוב, אז אילון מאסק אמר, מי שיצביע בעד, אני יממן לו אויבים, כאילו אני יממן את יריביו הפוליטיים מימין בפריימריז שלו, אנשים כולם התיישכו עם מאסק. זאת אומרת, שהמפלגה הרפובליקנית האמריקאית, שהיא השלטון היום, הבלעדי, כן? כי זה נשיא, סנאט וקונגרס, היא מאזינה קשב רב לאיש אחד, כי הוא לבד יכול לממן אין סוף מרוצים פוליטיים. עכשיו, אותו בן אדם, אילון מאסק, מתערב עכשיו באנגליה, הוא הולך לממן שם את נג'ל פראג', הוא הולך לממן את הנאו-נאצים בגרמניה, הוא לא צריך להסתפק רק בהתערבות כזאת בארצות הברית, הוא יכול, יש לו את האמצעים, הוא הולך להיות כנראה הטריליונר הראשון, להשקיע בכל מיני מקומות, זה כוח בידי אדם אחד שהוא אנטי דמוקרטי, שהוא חסר תקדים אני חושב בעוצמתו, ושיכול להיות יוביל אותנו לסוג של טכנו-פאודליזם, לסוג של עתיד שונה מאוד מהעתיד שאנחנו מכירים היום. אני אגיד משהו אחד קטן לגבי הדבר הזה, והוא, אני מצטער שאני מתמקד בנקודה קטנה, אבל גם הפודקאסט הזה הוא אנטי דמוקרטי, זאת אומרת, המדינה לא מממנת אותו, המדינה מאפשרת אותו, זאת אומרת, ברור, גם הכוח של מאסק הוא לא בגלל השלטון, הוא כוח שהושג בזכות, כישרון או מזל, או כישרון ומזל ואמצעים ומשפחה והמון דברים, וזה לא שהכוח שלו הוא אנטי דמוקרטי, הכוח שלו פשוט בא מחוץ למערכת הדמוקרטית, והוא משתמש בכלים של זכות הקניין ושל זכויות האדם בשביל להשתמש. אני לא צריך כמובן להסביר לך שדמוקרטיות נוטות לקחוס הרבה פעמים עם תופעות שנובעות מתוך השיטה הדמוקרטית, כן? הדוגמה האולטימטיבית, היטלר נבחר בצורה דמוקרטית, ואז זה יוצא משליטה. זהו, אז חוץ מאשר שהמקרה הזה היסטורית הוא לא נכון, אני מסכים איתך. רגע, שנייה. לא היה לו רוב מוחלט, אבל לא, שנייה, בבחירות, אנחנו מדברים על הבחירות, היו את הבחירות, תסלח לי שאני לא זוכר בדיוק את התאריכים, אבל 1933 מרץ, הוא נבחר כקנצלר. נכון. הבחירות לפני כן, וגם הבחירות האלה, זאת אומרת, בגרמניה יש מערכת שהיא מערכת כמו המערכת, אפשר להגיד, הבריטית פחות או יותר, זאת אומרת, עם אותו מבנה פרלמנט, אותם נבחרי רייכסטאג, אפשר למנות ממשלות שונות. זאת אומרת, לא רצים ישר לבחירות כשיש איזשהו משבר קואליציוני או משהו כזה, אלא אומרים, רגע, ההליכה לבוחר היא לא כזאת קלה, קודם כל ננסה לארגן ראש ממשלה אחר, נגיד ישראל כץ, נגיד נתניהו עכשיו החליט... או בנט, או זה, אפשר לארגן ראש ממשלה אחר בתוך אותה כנסת. אז בעצם הכנסת, הרייכסטאג הזה שנבחר בתקופתו של היטלר, ימח שמו, הוא הושפע על ידי אלימות אמיתית, אלימות פיזית, לא, אתה יודע, אלימות מילולית וכל מיני הסתה וזה. באו בריונים של המפלגה הנאצית, של ה-SA, היו מעל 1,000,000 כאלה, והם הגיעו לכל מיני קלפיות שהם בשכונות שדווקא מצביעים בהם לקומוניסטים, והתחילו בעצם לאיים על כל מיני אנשים, לאיים ולהרביץ מכל מיני אנשים שבכלל יצביעו בקלפיות, כי בידעו זאת שכונה של קומוניסטים. אנחנו עכשיו פה מרביצים לכל אחד שבא לזה, אנחנו עושים הפגנה אלימה, או ממש דוחפים אנשים, מי שבא לקלפי. אז הרבה זקנים לא באים, הרבה אנשים שהם יותר חלשים, שלא רוצים עכשיו בלגן, לא באים להצביע, ואין להם מקום אחר להצביע. זאת אומרת, שהיטלר... גם התהליך לא היה דמוקרטי. בוודאי. אז אתה יודע, יש דוגמאות אחרות. נכון, דרך כלל אני מסכים איתך לגבי העיקרון, אני איתך. העיקרון הוא, ומה שאני בעצם טועם זה שהשיטה הכלכלית שלנו, אתה יודע, אנשים אומרים ככה כסף עובד, ככה זה עובד, כאילו שזה הטבע. נכון? והשקר הגדול ביותר שיש לשיטה דקנית למכור לך, זה שהיא לא שיטה דקנית ספציפית, אלא היא
היא העולם הטבעי, היא הטבע, כן? שוק חופשי, זה השוק חופשי, אתה אומר, מה זה שוק חופשי? אני הולך ביער ויש שוק חופשי, הנה שוק חופשי, איזה יופי. ואנשים השבטיים שחיים עם כלכלה אחרת לגמרי, אצלם זה לא השוק חופשי, מה שקורה במדינות שבהם השיטה היא אחרת, זה לא שוק חופשי, זה שקר. רגע, זה השקר הנטורליסטי, זה פשוט, יש לו איזה שם. השקר שמה שטבעי הוא טוב, נגיד כתוב על... לא, זה יותר מזה, זה השקר של המצב הקיים הוא טבעי. שנייה, המצב, נגיד 3 דברים. המצב הקיים הוא המצב הטבעי, ולפי הקשר הנטורליסטי, המצב הטבעי הוא הטוב. נכון. כמו מיץ תפוזים טבעי, זה יותר טוב מאשר מיץ תפוזים מלאכותי. לגמרי, לא בהכרח נכון. נכון. ספציפית, אני חושב שגם מיץ תפוזים רוב הסיכויים שכן, אבל כן, אני אומר יותר מזה. זאת אומרת, להגיד, אבל בסדר, הבן אדם עבד, עושה עוד יותר כסף, זה טבעי, לא, זה לא טבעי. יש חברה שלמה שמאפשרת פערים כאלה ותופעות כאלה. יש חברה שלמה, ויש שיטה כלכלית שלמה, שהיא מאפשרת את זה שג'ף בזוס בוזז את השיטה באופן שהפערים האלה מתקיימים. אף אחד לא אומר שככה זה צריך להיות, זה לא תורה מסיני. אתה יודע, תורה מסיני אצלי זה לא תורה מסיני, אז בטח שלא הסוג הזה של הקפיטליזם. הדבר ראשון, אני לא טוען שהשיטה הקפיטליסטית, אני לא אדבר בשם עצמי. אני לא טוען, למה אני מדבר בלא? לדעתי, הפרשנות הנכונה, או הפרשנות הרגילה, או הפשוטה של אדם סמית, של הייק, של מילטון פרידמן, של כל גדולי הקפיטליזם, נקרא לזה לדורותיהם, של ריקרדו, של, אני יכול לעשות עוד name dropping גדול. אבל השיטה לא נטענת שהיא הטבעית, אלא אנחנו טוענים, וגם אני מאוד אוהד גדול של קפיטליזם, אנחנו מאמינים שהיא השיטה שהכי מתאימה לטבע האדם המצוי. זה נכון אצל התיאורטיקנים, אבל אני לא חושב שזה נכון באופן שבו השיטה הזאת... עושה נפשות? מה? כאילו מונגשת לקהל הרחב. אתה מבין מה אתה להגיד? כן. אני לא חושב שזה... אני לא חושב שהקהל הרחב בכלל מתעניין האם קפיטליזם הוא השיטה הטבעית, אני לא חושב שמתעסקים בזה. שנייה, רגע. לא, אני כן אגיד את הטוקינג פוינט. טוקינג פוינט בא ואומר לגבי קפיטליזם, זה שהשיטה הקפיטליסטית טוענת לגבי עצמה, שהיא מביאה לתוצאות הטובות ביותר. זאת הטענה הפופולרית. אני חושב שמגבלות מסוימות, ושוב, אתה יודע, גם, אני תמיד אוהב להגיד שמרקס צדק, אתה יודע, אני אוהב להגיד את זה. פה אסור להגיד את זה. אסור להגיד שמרקס צדק? צריך לנמק את זה. הוא לא צדק לגבי כל הדברים, אבל הוא צדק לגבי חלק מהדברים. תראה, ודאי שהוא הסוציולוג גאון. ואני גם חושב שיש לו אמירה מאוד עמוקה לגבי... יש לו אמירות מאוד עמוקות באופן כללי. לגבי בני האדם, וזווית מאוד מסוימת שתמיד מעניין דחקה לבחון תרבויות אנושיות. דבר. אתה רוצה לדבר על זה? כי אני רציתי להגיד משהו על הקפיטליזם. גם זה מעניין אותי. אז בוא נמשיך עם הקו של הקפיטליזם, ואז ניגע במרקס. אני רציתי להגיד כזה דבר לגבי הקפיטליזם. אתה צודק לגמרי שיש טיעון שהוא לא טיעון בלתי משכנע, והוא לא טיעון לא רציני, שהקפיטליזם משקף באיזושהי צורה כזאת את הטבע האנושי. לא משקף. הוא השיטה שמביא את התוצאות הכי טובות, בהינתן הטבע האנושי האנוכי. מה שרציתי להגיד זה שרוב המבנים הכלכליים בשטח, הם משלבים היום אלמנטים של תיאוריה קפיטליסטית עם אלמנטים של תיאוריה סוציאליסטית. ואז אתה מסתכל ואתה אומר, אוקיי, אז האם אני מעדיף את מה שקורה בדנמרק, או בנורווגיה, או בשוודיה, או בצרפת, או בבלגיה, או באנגליה? האם אני מעדיף את מה שקורה בארצות הברית? אתה יודע, אז יש פה מגוון. אני באופן אישי חושב ואני מאוד אוהב את ארצות הברית, אני חושב שזה מקום מדהים ומטורף ורב גוני וכאילו מדהים, אבל אני חושב שברמה הכלכלית מה שקורה שם הוא נהיה יותר ויותר ויותר מעוות. אני חושב שזה, ואני אישית מאוד שמח שאני לא חי בחברה שבה אם חס וחס לאשתו של אדם או לאבא בבית או לתינוק שנולד יש סרטן, זה אומר שאם אתה במעמד ביניים, החיים הכלכליים שלך הלכו ונגמר עליך וזה סוף החיים שלך. כי זה מה שקורה בארצות הברית. אתה יודע, יש את הסיפור הזה עכשיו עם לואיג'י שירה שגם זה נורא עצוב, כן? כי הוא יורד... לא שמעתי על המקרה. ספר אותו לי ולמאזינים. לואיג'י, אני שכחתי את השם המשפחה שלו, כזה גיבור עממי עכשיו בארצות הברית, כי הוא ירה ב-CEO של חברה של ביטוח רפואי. עכשיו, זו חברה של ביטוח רפואי שהטקטיקה שלהם, בצורה ברורה ומובהקת, זה, אני לא זוכר, זה DDD, Delay, Deny ועוד משהו. זאת אומרת, אתה יודע, נגיד יש לך סרטן, אתה אומר, טוב, אני צריך עכשיו שתביא לי $200,000 כי הטיפול נורא יקר, ואני
יש לי ביטוח. אז אני אומר לך, רק שיעברו חודשיים, 3. וזה, ואתה בעצם זה, וצריך לבדוק, ועורך דין, ופה ושם, ומשתמשים בבינה מלאכותית היום כדי לדפוק את הדבר, ובינתיים אתה מת. אז כאילו, אחר כך אומרים, הסכמנו או לא הסכמנו. אז בעצם, מה שיש פה זה הסתירה בין חברות שמונהלות כדי להגביר את הרווחים של בעלי ההון, של בעלי המניות, אל מול הצורך האמיתי החיוני של בני אדם בבריאות. והסתירה בין הדברים האלה יוצר כאלה סיפורי זוועה בארצות הברית, שהזעם העממי הוא כל כך גדול, שמישהו שבא ורוצח בן אדם כזה, בחור צעיר, ככה יפה תואר, אז גם זה הופך אותו לעוד יותר קדוש. לצ'ה גווארה כזה. סוג של צ'ה גווארה, גם עושים מלא ציורים שלו כקדוש נוצרי, ואתה רואה שלהפתעתם, אני חושב, הגדולה של התקשורת המיינסטרימית, היא לכאורה שמאלנית, אני לא חושב שיש שמאל בארצות הברית כל כך ברמה המיינסטרימית. יש מידות שונות של ניאו-ליברליזם, אבל הם כולם נורא מופתעים מזה שהוא הופך להיות גיבור תרבות. אבל למה הם גיבור תרבות? כי כל אחד יודע על סיפור נורא במשפחה שלו. כל אחד מהמעמד הביניים נמוך. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על מרקס. לא משנה. רגע, אני אגיד דבר שלפני זה. דבר ראשון, אף אחד לא קורא לעצמו ניאו-ליברל, זה רק אנשים שהם בשמאל so called, כמוך. קוראים להם, לנו. די לקרוא לנו ניאו-ליברל. זאת אומרת, אני לא חושב שנכון לקרוא לקבוצה מסוימת בשם כלשהו שהיא לא קוראת ככה לעצמה. תראה, זה בעיה. בעיקרון, יש החצאה מדהימה של מורי ורבי ריימונד גולד, שהוא בעיניי גדול הפילוסופים שפועלים היום, אבל הוא אומר, בעצם אם אתה מסתכל, יש, הדבר הזה שאנחנו קוראים לו שמאל ימין, הוא דיבר על ארצות הברית, בישראל זה טיפה אולי אחרת, אבל שמאל ימין, יש בעצם 4 תפיסות. בימין, יש שמרנות, ויש ניאו-ליברליזם. עכשיו, מה זה שמרנות? הוא אומר, השמרנות זה המחשבה שאם יש מוסדות או ערכים שמלווים את ההיסטוריה האנושית במשך מאות על גבי שנים, תהיה מאוד זהיר שאתה נוגע בהם. יפה. רעיון של איך שעצמו הוא רעיון מאוד חכם. זה צ'סטרטון, אדמונד ברק. כן, ברק. אם אני מסתכל על אנגליה, אני אומר, אוקיי, יש פה מקום ש120 כולם הופכים להיות או פשיסטים או קומוניסטים וזה, הם מצליחים לשמור על איזושהי יציבות, זה עובד איכשהו עם בית המלוכה וזה וזה וזה, אז לפני שאני הולך לעשות שם שינויים, אני עושה את זה בזהירות, זה רעיון יש לא to be said for it. עכשיו, ניאו-ליברליזם, ככה גויס מאפיין אותו, הוא המחשבה שהשוק מאזן את עצמו, ושהשוק בסוף מטיב. שזה איזושהי סוג של מיתולוגיה, כי א', מי אמר לך? ב', האם זה קורה בטווח שהוא משמעותי לחיי אדם? יכול להיות שהשוק מאזן את עצמו כל 200 שנה. מי אמר שזה קורה בטווח של 80 שנה שהוא רלוונטי לנו? וכו' וכו'. עכשיו, שים לב שזה הימין אמריקאי, ואומר גויס, יש סתירה, יש מתח אינרנטי בין שמרנות לבין ניאו-ליברליזם. השוק צודק. אז אם השוק אומר, צריך למכור קוקה קולה, צריך לעשות עוגות לחתונות של גייז, אז השוק אומר, צריך חתונות של גייז, אבל השמרנים אומרים לא, יש מתח. בשמאל יש את העקרונות הסוציאליסטים, ויש את הליברליזם. גם שם יש סתירה. רגע, מה? לא הבנתי. בשמאל יש ליברליזם? כל הקרניים צומחות לי. באמריקה, אגב. אין שמאל, יש סתירה. אין, שנייה, רגע, אני אקח פה רגע ספר שנקרא קפיטליזם וחירות. כן. בהקדמה שלו, כן. במקרה הכנתי מראש, לא באמת, הכנתי מראש לפני הרבה שנים. מילטון פרידמן. מילטון פרידמן, בדיוק. אומר לנו מילטון פרידמן לא במבוא, אלא בקשר בין חירות כלכלית לחירות פוליטית. אומר ככה, מילטון פרידמן בקפיטליזם וחירות, עמוד 6 במהדורה העברית של הוצאת שלם. נוח מאוד שיש תווית להשקפה פוליטית כלכלית שאפתח בספר זה. התווית העולמת היא ליברליזם. אך לרוע המזל, כמחמאה עילאית, אם כי בלתי מכוונת, חשבו אויביה של שיטת היוזמה הפרטית שיהיה זה מן החוכמה לאמץ לעצמם את התווית שלה. ולפיכך קיבל הליברליזם בארצות הברית משמעות שונה מאוד מזה שהייתה לו במאה ה-19, ומזה שיש לו היום ברוב חלקיה של יבשת אירופה. בעצם מה שאומר פרידמן, זה מי שקורא לעצמו ליברל היום, הוא לא מבין מה זה ליברל. לא, הוא גנב את התווית הזאת, כי היא נשמעת טוב. אוקיי, אז למה הוא לא אוהב את התווית ניאו-ליברלי? מה הבעיה עם זה? כי הוא ליברלי קלאסי, הוא לא ניאו-ליברלי, הוא פשוט ליברל קלאסי כמו דה טוקוויל, הייק, מילטון פרידמן, תומאס סואל, אני. איך בא לידי, מה זה ליברליזם שלך? אתה. עקרון בפגיעה של מיל, בסדר? לא, אם אני, כל עוד אני לא פוגע בך, כל עוד אין השפעות, כל עוד אין החצנות להתנהגות שלי, אל תתערב לי בחיים. כל עוד אין מה? החצנות. למה זה החצנות? החצנה זה
לא, לחצין, אבל מה... לחצין, זאת אומרת, תן לי דוגמה. אני אתן לך הדוגמה הכי פשוטה, הכי קלה, בהנחה ונגיד אני נוסע במשאית, או ברכב כלשהו, ואני משפריץ בוץ כלפי אחורה. כן. אז אני בעצם, כתוצאה מהנסיעה שלי, אני מלכלך את הרכב שלך, שאתה נוסע ברכב מאחורה, עם שתי ידיים על ההגה, כמו ילד טוב. אז יש שאלה בעצם, רגע, אם צריך להתערב בחירות שלי, לנסוע ברכב שלי, כן. ונגיד להגיד לי, אוקיי, אתה חייב להתקין עכשיו מגני בוץ שעולים כמה מאות שקלים, או שאתה, אם יש לך רכב מלוכלך, תנקה אותו. אז אני חושב שהכוונה של גויס, כשהוא מדבר על הליברליזם שיש בשמאל, זה הליברליזם שהוא תוצר של המהפכות של שנות ה-60, של ה-68 בצרפת, של המהפכה התרבותית והמינית. הפרוגרסיביות כאילו? אולי זה הביטוי של זה היום, שזה יחד עומד בסתירה עם הרעיונות המרקסיסטיים, או הסוציאליסטים. אז זאת אומרת, איפה שאתה... לא, למה? שנייה. פרוגרסיביות ומרקסיזם לא הולכים ביחד? אני לא חושב לא. איך אתה מבחין, איך מורחב הרבך מבחין בין השניים? אני חושב שהליברליזם, או שהיום זה בא לי, אפשר לקרוא לזה אולי ווק, או פרוגרסיזם, שם דגש מאוד גדול על ההחלטות של האינדיבידואל. האינדיבידואל מחליט עד כדי כך שהוא יכול גם להחליט, למשל, את המגדר שלו וכו', שאלות כאלה. והמרקסיזם, אין שם שום עניין כזה. אין שום תסביך של לתת לאינדיבידואל להחליט, כן? אוקיי. אף אחד אין יותר מטלוויזיה אחת ופה נקודה, כאילו, תמיד רוצה להגיד? כן, לא, זה הבחנה לגיטימית, אני מקבל אותה. רגע, אבל באת להגיד את כל הדבר הזה, את כל החלוקה של המפה הפוליטית לארבע, של ניאו-ליברלים, שמרנים, זה נוטה להיות ימינה, פרוגרסיביים ומרקסיסטים, מתח ביניהם, כדי להגיד שהמציאות היא הרבה יותר מורכבת משמאל ימין, והמציאות הפוליטית של מדינות שונות הם אחרות לגמרי. מה שנחשב לשמאל בישראל הוא לא בהכרח שמאל באנגליה, מה שנחשב לימין באנגליה הוא לא בהכרח ימין בישראל. נכון. כן, זאת אומרת, המיפוי הגס הזה של שמאל וימין דורש מבט מפוקח יותר, ובמובן הזה אני לא מסתכל אצל מרקס כי אני מחפש איזושהי תורה שתקיף לי את כל המציאות. אני מוצא שם תובנות שאני חושב שמאוד חשוב דרכם לחשוב גם את הסיטואציה העכשווית שלנו. אז בשלב זה הייתי רוצה שנעבור לקטע שנקרא על המשמעות פלוס, זה בעצם קטע שהוא מיוחד למנויים ורק הם זכאים לקבל אותו. מה אתה אומר? אני מסרב לדבר הזה. למה? לא, אתה לא מסרב, אוקיי. אז הקטע הזה בעצם המנויים מזכאים אליו, וגם הם זכאים ללייב, יש פה איתנו אנשים בלייב, ופה בזום אנחנו נתחיל מדי פעם עכשיו לעשות לייבים, והם גם מקבלים את הפרקים לפני כולם, זאת אומרת כבר עוד היום הם מקבלים את הפרק, והשאר הציבור יקבל את זה עוד כמה שבועות, או עוד כמה ימים, תלוי בקצב העריכה של הפרקים. אז אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, השאלה שכולם אמרו לי לשאול, צפי סוכות, מה קרה שם? מה קרה שם? היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.